אמא שלי בת 70, ואם תביטו בעיניה תמצאו שם באל של חוכמת חיים, שיודע רק מי שיודע. תמצאו באמת גם כשהיא שותקת, בסודות שהיא לא מגלה. אבל זה מה שיפה באישה מבוגרת שחיה 70 שנה. ורציתי לומר לאמא, תראי איזה ערב יפה, לשבת ביחד בסוף עוד שנה, ולמצוא עוד רגע מזה. אמא שלי בת 70, ואם תביטו בעיניה תמצאו שם באר של חוכמת חיים, כן כושר עייפות רגליה תמצאו בחידה, ושירות תפילה שכולם רק יהיו בריאים, ויש לה דרכים ונכדים משלה, בכל זאת 70 שנים, ורק צועק 70 שנים. ורציתי לומר לאמא, תראי איזה ערב יפה, לשבת ביחד בסוף עוד שנה, ולמצוא עוד רגע מסוף עוד שנה, ולמצוא עוד רגע